אהלן, טוב, אז הבנו, ראינו את השישה וידאויים הקודמים, הבנו שיש פה בונוסים מדהימים שמשלמים הרבה מאוד כסף ובשלב הזה אתם בטח שואלים אדריאנו מה אני צריך לעשות, איך אני הולך לעשות הרבה מאוד כסף עם התוכנית אז בואו תראו כמה פשוט תוכנית שלושה, שלושה שלבים, שבשלב הראשון כל מה שאתם עושים אתם בעצם באים ומזמינים את השותף הראשון שלכם ואז אתם כבר מקבלים את הבונוס הראשון, את הפסטארט בונוס הראשון כמו שהסברנו בבונוס אחד. אתם ממשיכים אותו דבר בסטפ הבא, אתם כל מה שאתם עושים עוד הפעם אתם מצרפים עוד שותף הפעם בערי, בצד השני אם צירפתם את הראשון בצד ימין עכשיו אתם מצרפים אותו בצד שמאל או ההפך, ואז אתם כבר מתחילים לקבל גם את ה-Beginers Bonus וגם הופך אתכם להיות Qualified להרוויח את העמלות הבינאריות, שזה בעצם את הבונוס 2 ו-3 שהסברנו, ושלב 3 כמובן מאוד מאוד פשוט, אנחנו פשוט הולכים ומצבירים לאנשים לעשות בדיוק אותו דבר. אז אם זה אתם, צירפתם את שני השותפים, אתם עכשיו מתחילים לעזור להם לצרב את כל שני השותפים, או לצרב גם הם שני שותפים. וכן הלאה וכן הלאה, אוקיי? מאוד מאוד פשוט, תמשיכו ככה במהלך 90, תעשו את זה פעם בשבוע, תצרפו 2, תעזור להם לצרף 2, ובתוך 90 יום אתם תרוויחו את הבונוס של הדירקטור, 20 אלף דולר, די מדהים, אוקיי? ועכשיו בטח יש כאלה שאומרים... אבל אדריאנו, לא כל בן אדם שאני מצרף פה הולך לצרף שתיים, וזה נכון. <laughs> זה, אם זה לא היה נכון, זה, זה היה קל מדי, וזה היה מה שנקרא too good to be true, יותר מדי טוב בשביל שנוכל להאמין. נכון, לא כולם הולכים לצרף שתיים, אז מה אתם עושים? אתם מצרפים. אוקיי? ואז אתם בודקים, וואלה, בא לך לעשות את זה? בוא נערוץ ביחד? כן, כן. לא, לא, ממשיכים לדעה מצרפים עוד שתיים. מצרפים עוד שתיים, ורואים מי רוצה באמת לעשות את זה. אוקיי, okay, אני חושב שתמיד יהיו כאלו שרוצים, יהיו כאלו שבאמת רוצים, ויהיו כאלו שאומרים, זה קשה. תבחרו לעבוד עם אלו שבאמת רוצים, שרוצים ללכת את כל הקופה, ותתפלאו לשמוע שיש הרבה אנשים כאלו שבאמת רוצים, ובאמת הולכים על כל הקופה, אפילו ניתן איזה שאפו לאחד מהשותפים שלנו, גלעד, שהתחיל איתנו שבוע, שעה בעבר, הוא כבר יש לו צוות עם שמונה אנשים. הבחור אין לו ניסיון. הוא פשוט בא, דיבר איתי, אנחנו מדברים כל הזמן, מה צריך לעשות? הוא הולך, עושה, מצרף, אנשים מתחילים להיכנס לקצב והוא הולך ובונה. יש עוד הרבה כאלה שבונים צוותים מדהימים, אה, ניף, אלמוג, אה, אופיר יריף, כאילו, והצוותים גודלים וגודלים וזה מדהים מה שקורה. אין לי ספק שיהיו הרבה מאוד אנשים גם פה בארץ, גם מחוץ לארץ, מי שלא יודע, אני כבר התחלתי לצרף אנשים בברזיל. Uh, אין ספק שהרבה מאוד אנשים הולכים להרוויח הרבה מאוד כסף. מה השאלה היחידה? האם גם אתה הולך להיות אחד מהאנשים האלו? אני בהחלט בהחלט מקווה שכן. בכל מקרה, ההחלטה היא רק שלך. מקווה שת שתבחר נכון, וניפגש בטמחות. יאללה, ביי.